נכון ואיך לפעול, כי אנחנו עדיין חיים בעולם דמוקרטי. מקווה מאוד שלא נהפוך ל... היום אני שונא את המילה הזאת, דמוקרטיה. שונא אותה. אז מה אתה מציע? משטר קצת שונה. מציע משטר שונה? זה... אני הולך לארח מישהו בנושא הזה. אגב, זה לא, אי אפשר לקרוא לזה משטר, כי זה ההפך ממשטר. שזה בין, זה אותו דבר הלכה למעשה. חלק קוראים לזה אנרכיה, חלק קוראים לזה קפיטליזם. שאין למעשה שלטון מרכזי, ויש מין, כל העולם שלנו בנוי על הסכמות הדדיות. עכשיו, זה קצת שונה מהעולם שקיים כרגע, אבל זה מה שאני מציע. וזה פרק הרבה יותר כבד, ואנחנו נתעכב עליו, ואני ממליץ לך לראות אותו בתור, כאילו, זה יהיה אולי הפרק הכי מעניין בתקופה הקרובה בפודקאסט. לא נעלבתי. אז אני אתכן לגבי זה, אני אציג גם הודעה מסודרת והכל.